התמונות שמתפרסמות היום ומציגות את גופתו של המהנדס פאדי אלבטש לא מתירות ספק. מי שחיסל אותו עשה זאת בצורה נקייה מאוד, לא בכדי שכל האצבעות מופנות למוסד. אלבטש בן ה-35, מהנדס במקצועו, היה גם מרצה במכון הבריטי מלזי, נורה על ידי שני מתנקשים שהיו רכובים על אופנוע, בעת שהיה בדרכו לתפילה במסגד ליד ביתו. המתנקשים ירו בו 10 כדורים מזמן שהוא יצא מבניין מגורים, אמר מפקד משטרת קואלה למפור. We are investigating the matter. We cannot respond. It's too early for us to conclude at the moment, but comprehensive investigation is ongoing at the moment. פאדי אלבטש לא היה ממחיר ארגוני הטרור. מהנדס שחי במלזיה אימץ לחיקו לא מעט פעילי טרור שהגיעו מהרצועה לקבל השכלה בזול וחזרו לרצועה לעסוק בטרור. אלבטש היה אמון על פיתוח אמצעי לחימה בתחום האווירונאוטיקה. בתוכניות שלו הוא עמל על פיתוח של כלי רכיפה, מטרקטורונים מעופפים דרך רחפנים ועד יכולות דיוק לרקטות. כולם לצורך טרור. רגע אחרי החיסול ויותר מכך, רגע אחרי שהחיסול מיוחס לישראל, במערכת הביטחון מבינים שלא באמת משנה מי ביצע את הפעולה, מה שקובע זה למי מייחסים אותה. על האיומים בנקמה אומרים בישראל, עדיף לחמאס לא להתעסק איתנו. المساعد الإسرائيلي هو المسؤول الأول والأخير عن كل اغتيالات الشخصيات المتعلمة والأدمغة المفكرة لأن تعلم إسرائيل أن تحرير فلسطين سيكون من خلال المتعلمين כבר אתמול הגיע מנהיג חמאס ברצועה اسماعيل הנייה לביקור באוהל האבלים בבית משפחת המהנדס אלבטש בעזה. הנייה הטיל מיד אחריות על ישראל ואמר, לישראל יש חשבון פתוח איתנו, תנועת החמאס העבירה את המערכה בין הצדדים לחול. العدو الإسرائيلي تعود ان يستهدف العلماء علماء الامه وعلماء الشعب الفلسطيني ومحاوله ان يقتل هذه العقول نحن نحمل الموساد الاسرائيلي مسؤوليه هذا الاغتيال بإسرائيل الرسميه لا متخصصين لما شيء ميوخص للموساد ولما بيمما اخونا ناسي معلخين مول المصريين لمنوع اتخنسات جثته של المهندس لتوخ رصوات ازا גורם ביטחוני אומר היום לערוץ 20, אין כוונה להעלות את הכוננות בגלל החיסול המיוחס לישראל, אולם לאור רצף האיומים גם מצד איראן וגם מצד חמאס, ולקראת העברת השגרירות האמריקאית לירושלים, תתקיים הערכת מצב, ולאחריה יוחלט איך לפעול.